העצמאות צריך קצת להתרומם לי על כל המצוקות ולהסתכל במציאות הגדולה, בשינוי המהותי, במהפך האדיר שהקדוש ברוך הוא חולל לנו. עליתי לארץ דרך סודאן. זו הייתה עלייה לא פשוטה. היה הרבה נהרגו בדרך. במקום שאני לומד בו, שמאוד מעריך את המדינה ומכיר במדינה, לי בתור עולה, זה מאוד מתחבר. שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אז אמרתי פעם לאחד החרדים שהגיע לכאן, אמרתי לו, אם אתה תשמע את ברכת שהחיינו של הרב דרוקמן, גם אתה תגיד עליהם ביום העצמאות. כל הזמן וכל השיעורים הרב תמיד שידר, הדבר המרכזי בחייך זה איפה עם ישראל צריך אותך ושם תהיה. קל וחומר שזה גם על ארץ ישראל, אלון מורה זה מקום שהוא באמת מרכז הארץ, אבל צריך תעצומות נפש לגור פה, וכמו שהרב חינוך אותנו, על ארץ ישראל צריך מסירות נפש, וארץ ישראל תיקנה בייסורים. אני גם במיוחד זוכר את התקופה של המאבק נגד הנסיגה בימית, וכל הישיבה עצמה ירדה לימית. וזו תקופה שהייתה תקופה מצד אחד מדהימה, הישיבה כולה פשוט התפרסה בימית, ואני זוכר שאת פסח חגגנו שם יחד עם המשפחה של הרב. יום שישי אחד, בשעה 1 בצהריים, החליטה הישיבה שצריך לעודד את אנשי כפר דרום, וצריך להיות בשבת בכפר דרום. תוך שנייה, ביתו של הרב דרוקמן נהפך לחמ"ל. מי מזמין מסעיות להעמיס מזרונים, אוכל מהמטבח, אוטובוסים, כמה אוטובוסים, ולא עברו 2 וכל הישיבה הייתה על אוטובוסים, ונוסעים ונכנסים לתוך המפעל של עלי קטיף, ושם על רחבת הבטון של המפעל מתמקמת הישיבה לשבת. אני חושב שהזריזות הזו, הנחרצות הזו, המעורבות של כל הישיבה בארגון, ומיד שבת לעודד, זה אחד הדברים המאפיינים את הישיבה ביותר. החיבור הזה לארץ ישראל, הרגשנו אותו בישיבה בכל מובן, גם במובן הלימודי, גם במובן החווייתי, וגם במובן של ההוואי של הישיבה. מי מאיתנו לא זוכר את מוצאי שבת, לכל שבת יש מוצאי שבת, עם השיר הבלתי נשכח, ועלינו לתוכה, ושמחנו בבניינה, ונוחה מפריה, ונשבע מטובה. זה מסר שמתחילים איתו את הישיבה, וזה מסר שיוצאים ממנו מהישיבה. אני חושב שאני רואה את זה על עצמי, אני רואה את זה על חברים שלי. ההנני המפורסם של פרשת העקדה, ויאמר השם אל אברהם ויאמר הנני. הנני, אני מוכן לכל, בין אם זה לכהונה, בין אם זה למלכות, בין אם זה לשחוט, בין אם זה ליהרג. כל מה שתטיל עליי, אני עומד לפקודתך ריבונו של עולם, בשביל זה אני חי, בשביל זה אני קיים. אנא בכור, גדולת ימינך. שירות בצבא הוא מצווה, ואיך התבטאנו פעם, שכדי למלא את חובתנו הלאומית, אנחנו לומדים תורה. וכדי למלא את חובתנו הדתית, אנחנו מתגייסים לצבא. האמת שההחלטה ללכת לפיקוד התבשלה בי לאט לאט. התחלתי בלהיות בצבא, ואחרי זה להיות מפקד, ואחרי זה נאמן לחזון שהרב דרוקמן נטע בנו של השליחות למען עם ישראל, להיות קצין, ואחרי זה מ"פ, ובאמצע עוד הספקתי לחזור לישיבה ככה לעוד איזו שאיפה של אוויר בשירות שני. משם אני שואב את כוחותיי מהישיבה, מהרב חיים דרוקמן, ולמרות לכאורה אי נוחות של להיות אולי קצת עם המשפחה וכולי, אני מרגיש שהחינוך שקיבלתי מהישיבה זה לתת וכמה שיותר. כל אחד שאתה שומע
שהוא נהרג, בין אם זה בצבא או בפיגוע, מה שלא יהיה זה נורא, כל אחד זה נורא. קל וחומר מישהו שאתה מכיר, קל וחומר במינו של קל וחומר מישהו שתלמיד שלך, שזה כמו בן. צוחק משדך, שמעתנו. אחרי שהוא נפל, נשמר קשר מדהים עם הישיבה. הרב מגיע בעצם כל שנה להזכרות, מדבר, תומך, ובאמת הקשר הוא מאוד חשוב לנו, כי הוא מאוד מחמם ומאוד מחזק. מעמידים אותנו ככה מסביב לטנקים, כל הפלוגה, פתאום שומעים רעש גדול, נוחת הליקופטר. נוחת הליקופטר, כולנו התמלאנו אבק, היינו מאובקים, זקנים לבנים, כל הגוף, כל המדים, הכל אבק מטורף. אני זוכר ראשון יוצא, יוסי שריד, פתאום הרב דרוקמן יוצא. פשוט רצנו וחיבקנו את הרב דרוקמן עם האבק, הוא התחבק איתנו, אנחנו מתחבקים איתו, ואני זוכר את יוסי שריד. מה, גם אלה שלך? גם כל מקום שהוא בא, גם אלה שלך, הסתכלו במין כנער. מצווה גדולה להיות בשמחה, מצווה גדולה בשמחה תמיד. ליל פורים, חלק ניכר מהבחורים, אם לא כולם, הם קצת מבוסמים, או יותר אפילו, בגלל שקצת מבוסמים. וכשאתה שומע מה הם מדברים בהיותם מבוסמים, אני חושב זה הנחת הגדול ביותר. וכמה הם מבקרים את עצמם, אפילו על דברים קטנים, באיזה שאיפות הם מבטאים מתוך שהם בעצם מבוסמים. זה משהו שאי אפשר לתת לו ביטוי, זה משהו מיוחד ממנו. להיות בשמחה, מצווה גדולה, בשמחה תמיד, בשמחה תמיד, בשמחה תמיד, מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד.